חזרנו, מחצית שנייה, חצי גמר פלייאוף, ליגת אתנה נשים, משחק מספר 2, אם יהיה צורך, הטוב מ-3. התוצאה היא 19-12 למכבי ראשון. אחד המחצית השנייה. קדימה, הגנה, אין קול!
14, דקה רביעית. על המכבי הגנה, הגנה חזק, אין גול. אחר 15. שישית. בנדוביץ'. דקה שמינית. עשרים ושלוש, 16. Come on!
16, דקה תשיעית. שתי דקות, תשע, ארזים. מספר תשע, קרן פטליצקי. עשרים וחמש, דקה עשירית. שש עשרה מכבי, ראשון, שתי דקות. גם ארבע, שתי דקות של ראשון.
דקה 13, מחצית שנייה. תשע קו, מכבי ראשון. טוב, מאמן מכבי. דקות, 23, מכבי ראשון. שש, 18. ארזים, שתי דקות.
19, שרון אקלר. שבע תשע עשרה, דקה תשע עשרה. Thank you.
27-20. אנחנו בדקה 24. עשרים ושבע, 21, דקה 25. תשע, 22. דקות לסיום משחק.
דקה לסיום המשחק. תוצאת סיום 31-23 מכבי ראשון. תוצאת סיום 31 מכבי ה-ICL ראשון לציון, 23 ארזים רמת גן. וקבוצת הנשים עולה לגמר הפלייאוף בדרבי נגד ולילה טוב.